חברים, והיום אנחנו רואים סרטון של יאב רפאל סורוקה. אז אם עדיין לא נרשמתם לערוץ, שמתם לייק וסאב, בואו נתחיל. אז היום אנחנו בסרטון אנבוקסינג מטורף. אם לא ראיתם את החלק הראשון, אני שם לכם כאן קישור בתיאור. אז בואו נתחיל. אני לא מזמן קניתי את הפופ, וזה הכלב שלי, קוראים לו ברונו. אם אתם לא מכירים, הוא אוהב לטופים. אז בואו נתחיל. יש לנו אותו, למשל, אותם יותר נכון. זה קניתי מאלי אקספרס ברבייה 25 שקל. אני יודעת, זהו רצח, אז בואו נתחיל. אגב, מי שראה את הסדרה, אני לא יודע איך קוראים לפופים האלה, תייגו לי כאן. יש לנו אותו, שנראה לי הוא טוב, נראה לי. אוקיי. ואותו שהוא הרגיל, אם אני לא טועה. אם אני לא טועה הוא הרגיל, כן. הוא נראה כמו הרגיל, אבל רק במשהו אחר. וגם הוא, אני לא מכיר את הסדרה הזאת, מצטער. אז נמשיך לספיידרמן. אז גם את זה קניתי מאותו חברה, בשלישייה, ספיידרמן. אני אגב ממש אוהב ספיידרמן. הסרט האהוב עליי, יותר נכון הסדרה. יש לנו כאן את פיטר הרגיל שעושה קורי עכביש, עוד רגיל שעושה קורי עכביש, והמטורף שהוא לא עושה קורי עכביש, אבל הוא גם מטורף. נפל לי. אוקיי, ויש לנו אותו שהוא השחור, שזה בעצם מיילס מוראלס. אז בואו נמשיך. יש לנו כאן אותו מהסדרה הזאתי. אגב, אני ממש אוהבת את הסדרה, ראיתי אותה, אני לא זוכר איך קוראים בסדרה. יש לנו כאן, איך לא מכירים, זה הילדה ממשפחת סופרל. אגב, עם כדור כזה. וחייבים להכיר לוקי, אח של טור. עוד מעט אני הולך להביא לכם את טור. אגב, יש לי אותו באוסף, לא הראיתי נראה לי, או שהראיתי אותו בפרק הראשון. אז עם כל הפופים שהם לא בקופסה, סיימנו. עכשיו נעבור לפופים המיוחדים באמת. אוקיי, זה הפופים מחול, יותר נכון דוד שלי קנה לי. יש לנו כאן את פינוקיו ומי ששומר עליו. אני אגב ממש אהבתי את הפופ הזה. חבר'ה, אני מאמין לכם. אבל זה בחול. זה בתאילנד יותר נכון. זה עלה לי 20 יורו. אני יודע, קצת יקר, אבל בואו נמשיך. אז חברים, זה ווילי וונקה. רגע. בואו נפתח, אבל זה